ביד הקדומית של השם הגוף והנפש, בעלי מעגלי כוח ועצמה למאמנים את המילים. נמצא איתנו באולפן יהודה מלול. יהודה בעצם מורה בהסמכה בינלאומית בשיטת פלנקרייז, הוא מרצה בכיר בשיטת של האב, Child Space, להתפתחות תינוקות וילדים, הוא מוסמך הלכה באומנות לחימה נינג'יצו, דן 5, ויש לו המון שנים של ניסיון בטיפול בילדים, קשיי התפתחות, קשיים חברתיים, מעל 10 שנים. יהודה בעצם פיתח תנועה בשם חוכמה בתנועה, נכון? והיום אתה כותב ספר אינטליגנציה שמצליח. אכן. אכן, שאתה בעצם עוזר לילדים וכמובן גם להורים שלהם, איך בעצם לפתח את הילד. בוא תספר על הספר ואיך הגעת אליו. טוב, הספר בעצם, אפשר להגיד, הגיע אליי מתוך העבודה שלי. גיליתי שמעבר לעבודה על הגוף שאני עושה, קוראים הרבה דברים.